מפחיד לדבר ערבית, כי קודם כל מי שלידך יהודי לא מבין את השפה. אז מה שאתה הולך לדבר זה כאילו שאתה או מדבר עליו, או כאילו עושה תוכניות עם לא יודע מי, מחבל או משהו, וזה מה שהוא חושב. לא מבין שאתה מדבר עם אמא שלך. הג'וב יפה, כל אהלי חליין כתיר חייפין, כל ועד בשאלו על הולדהם, ודום שהולדהם יתלע מחלת. אני עובד במאפייה משפחתית, מרגוזה, ואני יוצא בשעות כאילו יותר מדי מקודמות, 4:30, 5, ופתאום תפסה אותי ניידת ברחוב. מה אתה עושה? הולך לעבודה? תסביר לי, כאילו, למה, מה אתה הולך לעשות? אין מקום שפותח עכשיו. ולך תסביר לו שאתה הולך לעבודה ויש לך הזמנות לעשות. הוא כמובן עמלי בעמל קורס פסיכומטרי. בחס כתיר נבטל עליי זה בטריאה מש, יענו, או היה איג'ת ועד השנטה, מענו פייה, יש פשוט שנטה פי. אני בינתיים נשאר בבית, לא יוצא הרבה. וכל פעם שאני יוצא, אבא שלי משגע אותי, איפה אתה, איפה אתה, איפה הגעת, וזה, כאילו, תתקשר אליי כשתגיע. בדורי כתיר בדרטוני, עשן, אינו, פי נקוש, אינו, איזה עין על רסו, מעין שאני על רסי, עשן וודע כתיר בחווף, בס, בנסבה אלי, אני, הדי היא הוויתי, מפעש אני חוב בהוויתי, עשן التاني بخاف منها يعني حتى لو ما مش بالشارع بضربوني بالشارع مش راح عين هويتي او اشلح حجابها لخبرة صيرين بميوحد بقولهم لهم لو لا شبت بجنات سيبوليات بجلال فقط شو المشترى تتكفوا طعم لسجرات خشبون لو لا افغانات شيتكمروا يوم ثاني لا مش انا افيلو ايم انا قاعد اشوف كيلو ممهر لانشيو انا راك رصاك على חושדים בי, כאילו, ממש חושדים בי, מה אתה עושה, למה אתה רץ. מספיק שההמון שיצעק מחבל מחבל על כל אזרח ערבי שהולך ברחוב, החיים שלו נמצאים בסכנה. משטרת ישראל, כפי שתועד, לא מנסה לנטרל בדרכים של לשמור על חיי האזרח, אלא ישר יורה והורגת. דוד שלי, שאמרו לו, תוציא מה יש לך בכיס. עכשיו, אם הוא מכניס את הידיים לכיס, השוטר בטח יראה בו, ירביץ לו, על מנת כאילו שהוא חשב שהוא רוצה להוציא משהו מהכיס ולפגוע בו. אז דוד שלי הרים את הידיים, אמר לו, בוא חפש. הרי זה זאת הבעל מן אל... יש מבידה על סולטה. בידה נתחו אופי מועטינים, בידה שיהם יתלעו על המוזהרות, שם יאולו איש רעיהם. בידה דל בידה היה. נתחו אופי מוסתמם. ותחליהם יוסקוטו.